זה מראה שיש לו אור חזק. נדבקים אליו כל הבר חשים. טוב. ואמר רבי יהודה 3 דברים מעריך בהם, מעריכים ימיו ושנותיו, הנה הסגולה לאריכות ימים. שומע יחזקאל? בית הכיסא. בוא נראה. המעריך בתפילתו, המעריך על שולחנו, והמעריך בבית הכיסא. מה? מה? לא כמו היום בטלפון. לא, אז הוא מעריך בבית הכיסא זה לא בריא. לא, הגמרא תשאל, מה זה מעריך בבית הכיסא? ולא בטלפון, לא יושב שם באלי אקספרס, מזמין קנה הזמנות, או ש... או יודע, מסתכל, אני יודע, חדשות כל היום, מסתכל, מתעניין, רואה סרטונים מצחיקים, או שלא יודע מה עושה שם, בן אדם בזה. אם הוא מפסיק להזמין, סוגרים את האתר. מפסיק להזמין. טוב. קיבלתי הודעה בשבת.